קורא ליוגה, תעשה לי תנוחות יוגה, תעשה לי תנוחות יוגה, תעשה לי... ועכשיו אנחנו נעביר בשידור חי שיעור יוגה, שבו אתם, צופים יקרים, תוכלו לבחון את הגמישות שלנו. וכמובן שאני אזכה מקום ראשון בתור הגמיש של השנה, וקוואמי, מקום שני בתור הגמיש של השנה. אפילו לא של השנה. אוקיי, אז בוא... זוזו לשם. מה זה זוזו? אני בן אדם אחד. זוזו לשם. מה זה זוזו? אני בן אדם אחד. עם כל הווייב הרע הזה. כן, סליחה, אני איתכם. אני מקווה שאתה רואה מה אני עושה בינתיים. וואו, קוטג', יאללה, להרים ידיים למעלה. We all have to go back sometimes in our lives. נו, בקיצור, יאללה, בוא נגמור את זה. תשימו את הידיים מול הלב. I got a job making money for the man.